מה קורה חברים, כאן דאגבר בסרטון חדש. בסרטון של היום יש פה אתגר של לרדת עם שלי לאפס גביעים. אני עם 219 גביעים, זה אתגר נורא קשה, אז תיתנו לייק, ואם אתם חדשים בערוץ סאב ופעמון. בגלל שבאתגר הזה אני עושה רק סולו שדאון כדי לא להרוס לאנשים אחרים את המשחק. וסולו שדאון, אם אני מת מקום עשירי, זה מוריד לי בין 4 ל-3 גביעים, לפעמים 5, וזה נורא קשה לרדת ככה לאפס גביעים. אז בואו נתחיל את הסרטון. שכחתי להגיד שרוב הסרטון יהיה עם מוזיקה והילוך מהיר. אני קצת פה ושם מדבר כי זה היה סרטון נראה לי של חצי שעה ואני מקצר אותו מאוד. אז בואו נתחיל את הסרטון. אוקיי חבר'ה, כבר ירדתי מלא גביעים ואני ממשיך לרדת. ירדתי בסביבות 40 גביעים וזה ממש קשה לרדת את זה, כי הגביעים כבר מתחילים לרדת פחות ואנשים יותר מתחילים ויותר קשה לרדת גביעים, אבל תראו מה קרה בהמשך. אוקיי, אז כמו שאתם רואים עכשיו, ירדתי ממש הרבה גביעים. ירדתי בסביבות ה-100 גביעים, ופה אני בודק את הסיכויים שלי ללג'נדרי, כי יש כאלה שמועות שאומרים שכמה שאתה פחות גביעים אז יש לך יותר סיכויים לקבל לג'נדרי. עכשיו בדקתי את זה, זה לא נכון, אולי פשוט לא ירדתי מספיק גביעים. אז בואו נמשיך את הסרטון.
אוקיי חברים, אז פה זה כבר החלקים האחרונים של הסרטון. אני כבר ירדתי ממש הרבה גביעים, יותר מ-150 גביעים בערך, יותר נראה לי 170 גביעים פלוס מינוס. עכשיו אתם תראו את ההמשך. אני שוב אעצור באיזושהי נקודה כי אתם עכשיו תראו משהו שתהיו בשוק. לא חשבתי שזה בכלל אפשרי, אבל תראו. אוקיי חברים, ועכשיו יהיה החלק שלא נראה לי שחשבתם שבכלל קיים במשחק הזה. אני לבד לא ידעתי שיש כזה דבר. עכשיו כשהסעתי במקום עשירי אני יוצא וירד עם 0 גביעים. כנראה אחרי 29 גביעים לא יכול לרדת לך יותר גביעים. 29 גביעים זה הכי קצת שיכול להיות. אני ירדתי שלי מ-215 אם אני לא טועה עד ל-29 גביעים. זה מטורף, זה שווה את הלייק שלכם. אז מקווה שנתתם לייק ושיתפתם לחברים. אם אתם חדשים בערוץ כמובן שנתתם סאב ופעמון. וזהו, נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.